כמעט צהריים טובים לכולם, מר אבי נאור, יושב ראש הפורום, גברת רוני מלכאי אייריש, מנכלית הפורום, מנהלים של מוסדות, עובדים ועובדות סוציאליים, אנשי העשייה. אני מאוד מאוד שמחה להיות כאן בפעם, הפסקתי לספור, אני נענית בשמחה רבה בכל שנה להגיע, קודם כל כדי לומר לכם תודה. תודה גדולה רבה על העשייה ועל הדרך ועל הפעילות שלא נפסקת. אנחנו בכנסת יכולים לחוקק ואתם לא רק שעושים ועומדים במבחן המעשה, אלא אתם מתווים לנו את הדרך. אתם אלה שבאים עם הבעיות מהשטח ואומרים לנו מה עוד צריך לקרות כדי לשפר. ובעצם בדרך הזאת הופכים אותנו לחברי כנסת שפועלים יותר טוב לטובת החברה. שמעתי שהיו כאן נאומי בחירות, לא באתי לדבר איתכם על בחירות. באתי לדבר איתכם על הביטחון, לא הביטחון ההוא, שכולם כל כך רוצים בתיק, כי זה נורא נורא סקסי ומקבל כותרות, אבל הביטחון החינוכי והביטחון החברתי והרווחתי של כל צעיר וצעירה, הוא צריך להיות מובטח לא רק עד גיל 18, הוא צריך להיות מובטח עד שאותה צעירה או אותו צעיר יוכלו לעמוד על רגליהם בצורה עצמאית, מכבדת, באופן שהם יוכלו להיות חלק אינהרנטי בחברה, והדבר הזה צריך לקרות לא בחסד, אלא בזכות. אני מודעת לתוכנית יתד של משרד הרווחה, אני מברכת עליה ומשתפת פעולה עם ציפי נחשון גליק, אגדית ומרב, וכל האנשים המצוינים שבאמת עובדים בצורה מאוד מרשימה. אבל, אמרתי את זה, אני אשוב ואומר את זה כנראה בכל כנס, או עד שיהיו בחירות ואני אכניס את זה להסכם הקואליציוני. חוק זכויות צעירים וצעירות חסרי עורף משפחתי צריך להיות חלק מספר החוקים של מדינת ישראל. אי אפשר להמשיך ולעמוד ולחזר על הפתחים ולעשות את הדברים בצורה שהיא טובה אד הוקית, אבל היא לא טובה עדיין מערכתית, זה דבר שלא יכול להתקיים. מבחינתי זה קו אדום שאנחנו נעמוד עליו. אני קוראת מכאן לכל מקבלי ההחלטות, כל אלה שיושבים עכשיו בישיבות הסגורות ומתייעצים בהתייעצויות. עם בחירות זו הדרך שיהיה בחירות. אבל אל תפסיקו ואל תחשבו רק על הדברים שמקדמים אתכם. תקדמו את הצעירים והצעירות. הם העתיד, הם המנהיגים הבאים שלנו. אנחנו זקוקים להם וזקוקים לכם, שרים ושרות יקרים, להמשיך ולקדם את הנושא הזה. אם לא אתם, מי שיחליף אתכם. תודה רבה לכם והמשך יום טוב.